לרפואת הרב מרדכי, שאלה 32, איילת הורוביץ, סן דייגו, צ'ילה. האם מותר לי להשתמש במילים המקטלגות את האדם בסגנון של קבוצה, חברה, עדה כלשהי? הוא אשכנזי, הוא ספרדי, הוא בעל תשובה, הוא עשיר, הוא עני, הוא ציוני, הוא חרדי, הוא ימני, הוא שמאלני. תשובה, אם לתווית יש קונוטציה, בעברית הקשר, יש קונוטציה שלילית עבורך או עבור השומע, אסור לך להשתמש בה. זאת אומרת, זה דברים שבעצמותם אין בזה לשון הרע. אבל יכול להיות שבעיניך זה פחות. אז אתה מתכוון לזלזל, להוריד. או בעיני השומע זה פחות. אז גם אסור לך. זה חידוש גדול, כי בעצם לא אמרת שום לשון הרע, אבל לפי האפשרות הראשונה התכוונת ללשון הרע, ולפי האפשרות השנייה הוא רואה בזה לשון הרע. אז זה גם אסור. הלכות לשון הרע, כלל דלת, אסור לספר לחברו וכו', והוא אמת, דברים של גנאי באלמה, כגון לזכור עליו מעשה אבותיו וקרוביו, או לזכור עליו מעשיו הראשונים. כלומר, הוריו לא היו צדיקים. אז מה? אז מה? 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 מה זה קובע לו? מה, בגלל שרבקה, אבא שלה, הוא היה מושחת, זה מוריד ממנה? אגב, כתוב, ויאתר השם אל יצחק ואל רבקה. רש"י, קודם יצחק, אחר כך רבקה. כי יצחק הוא צדיק בן צדיק, ורבקה היא צדיק בת רשע. קשיא, הפוך. מה זה חוכמה להיות צדיק בן צדיק? להיות צדיק בן רשע, זה מדרגה. תרצו בעלי המוסר, הבן הוא תמיד מורד בהורים. אז להיות צדיק בן רשע זה קלי קלות. אבל אבא שלו צדיק, וגם הוא צדיק, הוא מוותר על המרד. איי, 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 איזה מסירות נפש זו. כך אמרו בעלי המוסר. אם כן, באמת אין שום גנאי להיות בעל תשובה. אפילו, זה שבח. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. רבה, בעל תשובה. אבל יכול להיות שבעיניו זה מזולזל, או בעיני השומע. יש חוגים, שלא אזכיר את שמם וזה, שיש קטלוג, שכחתי, אשכנזי, ספרדי, בעל תשובה, גר צדק, ועוד הרבה. חסיד, מתנגד, חסיד. יש קטלוג.
יש בתי ספר שהילדים מסודרים בכיתות לפי קטלוג. לפי הקטלוג קודם. קוראים לזה שנאת חינם. על כל פנים, באמת להיות בעל תשובה זה מעלה. אבל הוא חושב את זה, זה לא שווה. מציעים לי בחורה בעלת תשובה. אני רוצה חדש, לא משופץ. לא רוצה חדש. רוצה בית מדרש חדש, לא משופץ ישן. אין. איי, איי, איי. אז עבור לישיבה אחרת. וזה, מה, מה? הוא לא רוצה. גיורת? גויה. אמר לי אחד, שהפרופסור שלי לפיזיקה כיתה י"ב, יהודי דתי כזה, הבן אדם הזה, הוא בודק בחסה חרקים קטנים קטנים. הוא אמר את זה בשלילה, כי בשביל פיזיקאי קטן קטן זה לא קיים. ובסוף התחתן עם גויה. הוא התחתן עם גויה? כן, כן. אמנם התגיירה. אמרתי, אבל אם התגיירה היא לא גויה. הוא אומר לי, בכל זאת. זהו. בעיניו גיורת. זה לא שווה. אני מכיר אחד. אפילו שתיים. אחד התחתן עם אישה שפעם הייתה זונה. מכירים? יהושע בן נון. וכשהיו מעליבים את הילדים שלו, אתם כבר יודעים מה אמרו. הנביא יהושע זה משהו אחר. התחתן עם אחת שעכשיו היא. אבל זה... פקודה אלוקית מיוחדת יוצאת דופן. יהושע בן נון, זה לא הפריע לו. אז מה אם הייתה? עכשיו היא לא. אותו דבר, להזכיר. אסור להזכיר לאדם מעשיו הראשונים, או מעשי אבותיו, סוגיה של הונאת דברים במציע נוחת או נונתת. אסור להזכיר לו. זה לא עניין לשון הרע. כי לשון הרע זה לספר על אדם א' לאדם ב'. פה בפנים אומר לו. זוכר מעשיך הראשונים. זוכר מעשי אבותיך. עובר על הונאת דברים. כי הוא מעליב אותו. אבל שוב זה תלוי. יכול להיות שהאדם הזה לא אכפת לו. אומרים, מה אתה, פעם בא תלמיד, אמרתי לו, ללמוד ברוך הבא, מאיפה אתה בא? אני גר צדק. בן כמה אתה? בן שנתיים. כלומר, אנא לא לחטט לי בחיים. אני בן שנתיים. הוא לא רוצה. אחר בא, אומר, שלום, מה עשית עד עכשיו? שטויות. אלו שטויות, כל השטויות. כלומר, הוא לא מעוניין לדבר על זה. אז אם אדם לא רוצה שידעו שהוא גר צדק או בעל תשובה, צריך לכבד את רצונו. זה אף על פי שאין בזה שום גנאי, אבל הוא לא רוצה. אף על פי שיש אומרים לא, מותר לי כי אין בזה גנאי. כן, אבל ההגדרות של הרמב״ם, דברים שמזיקים בגופו או בממונו, או לעצר לו, או להפחידו, זה מצייר אותו, הוא לא רוצה. יש תעודות זהות, פעם היו, שהיה כתוב בתעודת זהות אם הוא גר צדק, לא יודע איך.
והיו גרי צדק שמחו בכל תוקף. הם לא רצו שיהיה כתוב. זה רצונו. צריך לכבד רצונו. אם כן, דוגמה, הוא מביא ברמנים חיים. יהודה בן גרים. יהודה בן גרים סיפר. שבת למד ג' על הוויכוח הידוע, על הרומאים, שרבי יהודה אמר עוד דברים יפים, רבי שמעון ברוך הוא אמר היה מושחתים, ורבי יוסי שתק. הוא היה נוכח שם וסיפר. הוא לא סיפר שום דבר רע. אדרבה, הביא. אבל עקב זה, זה התפשט, ורצו להרוג את רבי שמעון ברוך הוא. אז כתוב בגמרא שהוא נענש קשות. אבל הוא לא דיבר לשון הרע. כן, אבל בעיני הרומאים, זה חמור מאוד מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי. אז אל תספר. לכן, דבר שיכול להתפרש לגנאי, צריך לבדוק למי אתה מספר. אם אתה ספר לחכם צנוע, אשר בוודאי לא יספר לשום אדם. אתה אומר לו, זה בעל תשובה. או, הוא מעריך. אבל הוא לא יספר לאחרים. אין בעיה. אבל הוא יספר לאחרים. אבל פי שאין בזה גנאי. אז זאת, אדם מקטלגים אותו. קבוצה, חברה. היה פעם איש אחד אמר לי, הבת שלי יוצאת עם בחור בישיבה שלכם. כן, קוראים לו כך וכך. או, בחור מעולה. הוא אשכנזי או ספרדי? אמרתי, אין לי מושג. הוא לבן, עם שם שהוא גם וגם. הוא אומר, תבדוק, בדקתי. אמרתי לו, הוא ספרדי, אז אני לא רוצה. אמרתי, למה? הוא בחור טוב. איך הוא ישיר איתנו זמירות? מילא ההפך, אני מבין. שהאשכנזים לא מצליחים לסלסל. זה גנאי. בסוף, לקח לה 10 שנים להתחתן. מה נעשה? אידיוט אחד. אבל יש כאלה. לכן, האם מותר לי להשתמש במילים המקטלגות את האדם לסגנון של קבוצה, חברה, עדה כלשהי? אם לתווית יש קונוטציה שלילית עבורך או עבור השומע, אסור לך להשתמש בו. אגב, אני מכיר אחד, יש לו פייסבוק. אם אדם כותב בפנים, חרדי גנב, הוא מוחק מיד. מה זה קשור לזה שהוא חרדי? תכתוב, אדם גנב. אם אתה כותב חרדי, או אפילו ערבי גנב. מה זה קשור? וכי כל ערבי גנב, וכל גנב הוא ערבי, מוחק. אנשים כועסים עליו, אפילו אחד אמר, התווה אותך, ואומר, הוא מצפצף. מי שאומר דבר כזה, מוחק אותו על המקום. וזה הפייסבוק הכי גדול בארץ. 600,000 אנשים. זה הבן שלי. הבן, יש לי כמה, אחד. הוא אומר, הוא נורא מתלבט, שיימינג. אחד בא לחנות, רימו אותו וזה, זה. האם אפשר לפרסם או לא? כדי להזהיר את האנשים. טוב, עד כאן. איך אומרים, שיימינג? השמצה. השמצינג, התמצא. טוב, הבנתי. לא יצלח. טוב. שאלה הבאה. אישה איך מחזקים את הרצון לעבודת השם?
זה שאלה של מיליון שקל, אפילו של 3.25 מיליון שקל. איך מחזקים את הרצון? הרי אדם אין לו שליטה על הרצון. הוא לא יכול לומר רצון, אדם, המלאך, רצה. זה לא הולך. אדם יש לו שליטה על השכל. מה שהוא רוצה הוא חושב, מה שהוא לא רוצה הוא לא חושב. באים לו הרהורי עבירה, שולף נשק אוטומטי, הוא מרסס אותו. אדם יש לו שליטה, אלא אם כן הוא משוגע. אז אין לנו טענות. הוא אדם עם מחשבות טורדניות. אבל אדם רגיל, הוא בא לבית על המחשבות. כלומר, אתה תחשוב מחשבות כאלה שמעוררות רצון. ושמחת בחגיך, אני לא שמח. תחשוב מחשבות שבעקבותיהם תהיה שמח. בפתור כמוך, אני לא אוהב אותו. תחשוב מחשבות. אל תשנא ונשונא אותו. תחשוב מחשבות. המחשבות פועלות על הרצון. לא מיד, לאט. השכל זה הקטר. קרון ראשון הרצון, קרון שני היכולת. ולפעמים זה מאוד כבד, והקטר דורך על המקום. לא מצליח להזיז. אז מה עושים? מוסיפים עוד פחם, עוד פחם, עוד פחם. ומנוע יותר חזק, יותר חזק. מתחיל לנוע. או עגלה עם סוסים והיא תקועה בשלג, כן, דוחפים, דוחפים. כלומר, אם השכל לא הספיק לחזק את הרצון, עוד שכל. יש לך ספרים מיוחדים אשר מטרתם לחזק את הרצון. כן, זה ספרי המוסר. ספרי המוסר לא כל כך מודיעים לך דברים שאתה לא יודע, אלא בעיקר מחזקים, זה מחשבות שבעקבותיהם תחזק את הרצון. שכל, רצון, יכולת. אישה שמרגישה שכיוון שהיא עובדת, יחסה לילדיה נפגם. מדובר בעבודה קלה שלא תופסת את כל היום. האם במקרה כזה עדיף שהבעל ימשיך ללמוד תורה, או שעליה להישאר בבית והבעל יעבוד? תשובה. קודם כל הבעל הוא חותם על הכתובה, ובכתובה הוא מתחייב לפרנס ולהוקיר וכו' וכו'. לומר, הרי את מקודשת לי וטבעת זו, כי לחייך, כי פריחת השחליו. זה לא קשה, אבל תחתום על הכתובה. הרב אומר לו, תחתום. מה כתוב פה? תחתום. כדי שלא יבין, זה ברמית, הוא מתחייב לפרנס. מה זה לפרנס? כמה לפרנס? כפי מה שהיא רגילה. בבית הוריה. ככה הוא צריך לפרנס. אלא אם כן, היא מוכלת וכולו. עכשיו, היא עובדת עבודה חלקית קלה. אבל זה פוגם. יחס לילדים. אי אפשר לדמות איש לאיש. יש אישה, היא לא רוצה לעבוד. היא רוצה להיות כל היום בבית. זה האידאל שלה בבית. קינדר, קירכה, קירשן. ככה אומרים בגרמנית? בערך. קינדר, ילדים, קירכה, בישול, קירכן, כנסייה,
וכנסת. זהו. זה עולמה. לא בגלל שיקופים עליה, היא מאושרת. יש אישה שלא. אם היא לא עובדת, היא משתגעת בבית. היא משתעממת, היא מתפוצצת. מתעצבנת על כולם. צריכה לעבוד. לא בגלל הפרנסה, בגלל העברור. יש אישה, היא חרוצה. בחמש בבוקר, כבר, עשתה את כל הכביסה, חיפשה, בשלל לשלושת הארוחות, נקטה את הבית, ויושבת ולומדת פרשת השבוע. יש אישה, כל הבית, בלגן אחד, כל הכיור מלא כלים מלפני שבועיים, כביסה מלוכלכת, כביסה נקייה, צעצועים, איזה בלגן עולמי. היא לא מצליחה להסתדר. היא לא מסודרת. מה נעשה? היא ככה בנויה. אז אי אפשר לדמות. יש אחת, היא חרוצה וזה. מהר, מהר, עושה הכל. לכן, אי אפשר לדמות אישה לאישה. אחת. אבל, ולכן, הם צריכים להחליט ביניהם. זה הכל. בגמרא, יבמות, כן, אז אסור לבעל לצאת מן הבית יותר מדי. אז איך התלמידים הולכים לישיבה? שש שנים. זה לא כמו פה אברך מפונק, כל ערב הוא בבית. מה, הבית יותר יפה מהישיבה? נראה עוד מעט. אבל, אז התוספות מקשים. איך הוא יוצא? שלא ברשות. לא רק אשתו נותנת לו רשות, אשתו דוחפת אותו. שש שנים. חלשים כאלה. שלוש שנים. למדנים, 12 שנה. רבי עקיבא, 24 שנים. לכן, אם היית בבני עקיבא, הבנת, 24 שנים. אבל היא רצתה, היא הסכימה. אגב, שואלים, הוא שמע אותה מדברת, הוא לא יכול לבוא להגיד שלום. מניין לך שהוא לא נכנס ואמר שלום, אם אתה ממציא דבר. בקיצור, צריכים להסתדר ביניהם. פעם, בחורה עשתה עבודת גמר בסוציולוגיה. ריינה אברכיות מרכז הרב. זה המון שנים. כתבתי את התמצית ביתורי כהנים. האם את מאושרת שבעלך לומד בישיבה? אין כסף בבית והוא לא בבית. חלק אמרו, כן, אני מאושרת. וחלק אמרו, לא. קשה לי מאוד. אני מסכימה מכל הלב, אבל קשה לי מאוד. אז יש צד של מסירות בדבר הזה. אבל פה, מי ששואל, זה האישה היא שואלת. צריך לדעת. לא חייבים להיות בבית כל היום. אבל כשנמצאים, נמצאים. תכונת הריכוז. מוסר אביך, בכל דרכי הדעו, כשאתה עושה משהו, אתה שם. מה שנלמד מהקדוש ברוך הוא, תכונת הצמצום. האדם הזה, הוא בבית 4 שעות לשבועיים, כי הוא קצין קרבי. אז הוא עם הילד הזה 30 שעה, אבל הוא רק עם הילד הזה. שום דבר אחר לא מעניין אותו. אז זה זמן איכות. פעם מישהו שלח לי סרט אמריקאי יהודי של דקה. אבא, כמה אתה מרוויח לשעה? אני לא יודע, $300. זה לשעה, כן. רגע, בא. עם הקופה הקטנה שלו, שופך על השולחן,
תן לי חצי שעה. אבא, הוא לא מתעניין. אז יש זמן איכות. יש ארבע ילדים, תן לכל אחד רבע שעה, אבל אז רק הוא קיים. כמו שעיתונאי שאל מחנך, שאלה טיפשית, כנהוג, איזה מהילדים שלך אתה אוהב הכי הרבה? הוא אמר, זה שאני עכשיו איתו. באותו רגע הוא כל עולמי. אף על פי שזה לא הרבה זמן. אבל הילד מרגיש, עכשיו זה אבא פרטי שלו. לכן זה לא אסון אם האבא לא נמצא כל הזמן בבית, ואם האמא לא כל הזמן בבית. לפעמים השאלה לא נשאלת. הוא עובד במשרה מלאה, משרה מלאה זה לא מספיק בימינו. צריך פחות משרה וחצי. וכידוע, יוקר המקרא, יוקר המחיה עולה בעולם ובארץ. כי אנחנו חלק מכדור הארץ מסיבות גיאוגרפיות מורכבות. אבל צריך זמן איכות. הוא מעשה באחד שלמד בישיבה הרבה שנים ביבמות סמר ג' חזר הביתה. ראתה אותו אשתו, כל כך התרגשה והתעלפה ומתה. אמרו החכמים, זה לא ישר, העלובה הזאת, חיכתה לו כל כך הרבה שנים, אז התפללו, קמה לתחייה. חבר שלו חזר הביתה, אמר, אני לא עושה אותה טעות. והתיישב את המדרש, אמר לאחד, בבקשה. זה מפריע לך, תגיד לאשתי, שהגעתי, אני מגיע עוד שעה. טוב, יושב, יש איזה צוציק. שלום הרב, אפשר לשאול שאלות? כן, בבקשה. שואל שאלות, שואל שאלות. איזה למדן, איזה רציני, איזה יראת שמיים. הוא אומר, הוא בגיל של הבן שלי. מי יודע מה עם הבן שלי, שלא טיפלתי בו שש שנים. אם הייתי בבית, היה לי גם בן כזה. קיצור, כל מצב הרוח נהרס. טוב, עבר מספיק זמן, הולך. זה הילד, קרצית, הולך אחריו. שואל שאלות, שואל שאלות. הוא מגיע הביתה, אומר, סליחה, אני צריך להיכנס הביתה. אמרת לו אשתו, זה הבן שלך. אז אם הבא לא היה בבית, איך הוא למד? לא, הוא ידע שאבא שלו מוסר את הנפש על לימוד תורה. וזה פועל יותר מכל דבר. שאבא בבית, יש לו מעט, תגידי דבר תורה. שקט, דבר תורה. רשי שואל, הוא הבן רואה. שאבא מוסר את הנפש על התורה, והוא לא בבית. אז גם הוא מוסר את הנפש. סיכום על האישה הזאת. יחליטו יחד. זה, אין בזה תשובה קבועה. עד כאן לאברכים ולאברכים בדרך.